משה, באתי לדבר איתך, אני לב אוהב. עזבי אותי, אני לא רוצה לדבר, אין לי מי לדבר, אין לי מה לדבר, עזבי. אני יודע מה תגידי לי, לא בסמים, לא בבנגים, הנה שפכת לי את הבנג על הרצפה. אתה יודע שאתה מצחיק אותי קצת? לא אלכוהול, אני יודע מה תגידי, רוצה כוסית? לא, נכון? יופי, ידעתי. אתה יכול לתת לי גם לדבר? הנה, אני מקשיב, הנה, מה, אני רוצה שנקשיב? אני מקשיב. תקשיב. כן, ראית מה קרה לאמא, ראית מה קרה לאבא. אבא, ראית את סבתא מתה. אין מי שיבוא ויעזור לך. תקשיב, תן לי לדבר. אתה דיברת על כל הבנקים, הכל. אתה לא רגוע, אתה היפראקטיבי. אני רגוע, אני הכי רגוע בעולם. מה הבעיה? מה, את לא רואה שאני רגוע? בא לי לקחת את היד שלי, לתת לך לטמה ופשוט להדביק אותך לקרזה, אתה יודע? למה כפרה? תירגע, תהיה רגוע, תהיה רגוע, תקשיב קצת, אני מדברת עליך. למה אני מדברת אליי ככה? אני אתן לך, אתה צריך שינערו אותך, יתפסו אותך, מה? מה? תקשיב. אני מקשיב. מה זה מקשיב? יופי. מה, אני מקשיב הכל. אני לא יודעת אם לצחוק או לבכות, ללכת, לעזור לך, אני לא יודעת. אז תקשיב לי, מאמי, תקשיב לי. ראית מה קרה לאבא, ראית מה קרה לאמא, ראית עובדת סוציאלית, משפטית, לאן תגיע? תראה את כל הנרקומנים האלה מגיעים. מה נהיה איתם בסוף? לאן אתה רוצה להגיע? לאן? אתה רק תגיד לי לאן. תן לי תמונה שאתה רוצה להיות. אני מיליונר, אני אומר לך. מה זה מיליונר? אני ביאכטות, ספינות. מה ישנת שזה מה שאתה חושב? מלא דגים, את לא רואה את כל היאכטות פה? אתה רוצה להירגע? ראית דג רפץ עליי אפילו עכשיו. תקשיב, אין לי כבר מי לדבר, זה פשוט לתפוס אותך, לנער אותך, לא לשים לך שום דבר בחדר, וחייס, די! כמה אתה יכול? תראה לאן אתה מגיע, תראה איך אתה נראה! באמת, כבר לא יראו אותך! הוא רוצה שולה? מצחיק אותך! לא רוצה שולה? אני אעשה שולה. כל שורה אתה מקבל ממני לעצמה, מפחד כל הקריסטל. מה פתאום? זה חומר יקר. תקשיבי טוב, אני מביאה לך משטרה. בפעם הבאה שאני רואה שזה נכנס לבית, אני מזמינה לך משטרה. או שאתה מחליט להשתנות, תקשיבי טוב. יש לך שתי דרכים, תקשיב. לא. משה, זה לא נכנס לבית, זה לא ייכנס. משה! זה יצא דרך החלון. משה, אני באתי שאני אוהב אותך, אני יכולה לקום וללכת. זהו, נגמר. יש לי עבודה, יש לי דברים. בסבתא רחל, שורה אחרונה. תביא לי את זה. זהו, נגמר. תביא לי את זה. אין, אבל אין מה לעשות, אין, נגמר. נגמר? החיים שלך עוד דקה נגמרים. לא, נגמר. מאיפה הדולר הזה? מאיפה גנבת אותו? מותר לי לשאול? לא, זה סבתא רחל, השאירה לי לפני שהיא מתה, מה? תביא לי גם לעשן, יאללה. לא, אתה חושב שאני באמת אעשן איתך? אני לוקחת את זה ושוברת לך את זה בפרצוף, אתה לא מכיר אותי, אתה לא יודע מי זאת אחותך. טוב. כולך רועד, כולך מפחד מהצל של עצמך. לא, אני לא מפחד, אני בסדר גמור. מה זה לא מפחד? משה, תקשיבי טוב. אם אתה רוצה שהחיים שלך ישתנו, או שאתה רואה את עצמך בעוד 10 שנים נרקומן ברחוב, או שאתה רואה את עצמך מלך, מה אתה בוחר? אני עכשיו מלך. עכשיו אני מלך. איזה מלך? לא רואה, יש לי מלוכה, אני מלך. מלך הפשע? אני אנשים, ג'ורג'י עושה לי כבוד, עמי עושה לי כבוד, אבי לוקח אותי בג'יפ, מה, אני מלך, הולך, מביא כוסיות, חוגג כל היום, פה, מקרנף. אני שמחה. אני גם שמח, אני מאוד שמח. עכשיו אתה יודע, לפעמים מגוונים בחיים, בוא תגוון. מה אתה חושב על גיוון? היה לך בחורות, יש לך ג'יפים, יש לך סמים, כל הזמן מגוון, אני פעם עם לאה, שנייה, תן לי לדבר. פעם עם יוליה. תן לי לדבר. אתה דיברת? תן לי לדבר. אמרת גיוון, מה את רוצה? תן לי לדבר. אמרת גיוון, אבל... מה?
אני מדבר. אתה יותר לא מכניס סמים לבית, זה דבר ראשון. מעכשיו נקי. תשכח מזה. נקי. לא סמים ולא אלכוהול. טוסיק שלא, אלכוהול. תקשיב לי טוב, לא סמים ולא אלכוהול. תחשוב שאתה בכלא. אני אעשה לך הכנות לפני שאתה נכנס. אני לא בכלא, אני מלך. מלך לא יושב בצינוק. מלך לא יושב בכלא ומחכה שיביאו לו. תקשיב לי טוב, משה. איך אתה רוצה לראות את החיים שלך כמו של אבא שלנו? אתה רוצה חיים כמו של אבא? תענה לי. או שאתה רוצה להשתנות ולשנות את החיים שלך ולהביא ילדים לעולם, שיהיה לך ילד משלך. יש לי ילד. יוליה אמרה היא בהיריון. מה את רוצה? יהיה ילד, יהיה מלא ילדים, אני לא מבין אותך למה את משה. תהיי שמחה. בא לי פשוט לתת לך מכות ולנער אותך. אין לי מי לדבר. המצב אבוד, גם אבא וגם אמא אמרו לי. אבל מה אמרת לפני כן? אחרי המוסר. תראה אותך כולך בנעילות, אלוהים ישמור. אתה יודע שגם אני באתי מהמקום הזה, והפסקתי. והנה, ברוך השם, היום יש לי 2 ילדים. וגודלים. ראית איזה יפים. הוא לא בוגד, למה אתה אומר שהוא בוגד? אחלה גבר, מה בוגד? גלי הולך, נעלי. בוגד בר. מנק! תעצור, כוס של הבקעה, עכשיו אני רוצה לראות מה. בוגד בר, אנחנו שרמוטה. קאט. קאט.